בכל מקרה, מה שאותנו כמובן מעניין, זה הנושא של האם בכלל הגעתי למאמץ ראשי. כי אם הגעתי למאמץ ראשי, כנראה שאני מוטרד מזה, ואני רוצה לדאוג שהחלק הזה לא יגיע למאמצים האלה, אוקיי? אז מובן הנושא של מאמצים ראשיים, בתרגולים נגעתם בזה, זוויות, עניינים, גזירות, כל מיני חלקים עם סיב בזווית מסוימת, ראיתם דוגמאות, נכון? אולי ישנים, מה הייתם אתמול בשבת ארגון? אה, כן, אבל היום אנחנו מתעסקים, היום השיעור לא יהיה ארוך מדי אני מקווה, ואנחנו מדברים על עיבורים, אוקיי? גם כן. נזכיר כמה דברים קטנים. כאשר יש לנו איזשהו חלק, ואנחנו נפעיל עליו כוחות, החלק הזה יש לו איזשהו אורך התחלתי שקראנו לו L0, ואחרי שנפעיל עליו כוחות, החלק הזה יקבל איזושהי דיפורמציה. הזמן שבו החלק קיבל את הדיפורמציה לא מעניין אותנו, כמה זמן זה לקח, אנחנו לא מתעסקים בדינמיקה ובתהליך הזה, אבל הגענו לסטיידי סטייט בהתארכות הזאת, והחלק הזה עכשיו נמצא באורך L, שכאן לדבר הקטנצ'יק הזה קראנו נגיד דלטה, שזה ההתארכות הקטנה, והגדרנו שאפסילון שווה ל-L פחות L0, שאנחנו מחלקים אותו ב-L0 כדי לנרמל אותו לאורך המקורי, וכמו שראינו זה חסר יחידות, אם נכפיל את זה ב-100 אנחנו נראה את זה באחוזים מהאורך המקורי, כאשר ההתעוותות הזאת היא יכולה להיות באופן כללי שאנחנו מסתכלים על איזשהו אלמנט נגיד, או איזשהו משהו תלת-מימדי שמפעילים עליו כוחות, אז הכוחות האלה יכולים להגיע מכל מיני כיוונים, למשל F1 ו-F2 ו-F3 וכדומה, אוקיי? וכל החלק הזה יקבל איזושהי דיפורמציה, אני לא יודע בדיוק איזה דיפורמציה הוא יקבל, הוא יכול לקבל דיפורמציות. עכשיו, ראינו שאנחנו מתעסקים או נעשה דבר כזה, הגדרנו את סיגמה, נקרא לזה סיגמה XX, במערכת XY הנוחה. סיגמה XX, סיגמה YY וסיגמה XY, ואז נרצה להגדיר אפסילון XX, אפסילון YY ואפסילון XY. נרצה להגדיר גם עיבורים שתואמים כל עיבור שתואם לציר מסוים. אז נתחיל. יש דבר שאנחנו נתחיל איתו שזה עיבור אורכי. אנחנו מתבוננים, עכשיו זה כשאנחנו נסתכל על זה בשני דברים. או שאנחנו מפעילים איזשהו, יש לנו איזשהו חלק שאנחנו מפעילים עליו כוח, ואנחנו לוקחים איזשהו עט ואנחנו נסמן על החלק הזה שתי נקודות, ואחרי שאנחנו מפעילים את הכוח נתבונן לאן זזו הנקודות האלה. ואז נוכל להגדיר איזה שהם עיבורים, או אפשר לחשוב על זה בצורה יותר פרקטית, שהחלק הזה הוא ממודל גם ככה במחשב באמצעות איזשהו מש, איזשהו גריד, איזשהו אוסף נקודות שמחובר עם קווים, וכאשר אנחנו מפעילים כוחות, החלק מתאבד, כלומר הצמתים האלה שהנקודות האלה זזות, ואנחנו שואלים את עצמנו לאן כל נקודה זזה, ואז מפה אנחנו לומדים על הדיפורמציה שבחלק ועל המאמצים שבחלק. בגדול אני אגיד רק ככה כהערה, באמת מבחינת אלגוריתם, מבחינה אלגוריתמית, כשמחשבים את המאמצים זה באמת בא כתוצר של העיבורים. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים במחשב לדעת מה המאמצים, אנחנו כן יכולים לקחת איזשהו מודל ולהגיד, אוקיי, המודל הזה יש לו אלסטיות כזאת וכזאת, מפעילים כוחות על המודל, נוצרות דיפורמציות, ואנחנו מחשבים עכשיו כתוצאה מהדיפורמציות, אנחנו אומרים לעצמנו, כיוון שאני יודע את המודול אלסטיות של החלק, אז אני יכול להעריך את המאמץ. זה כאילו המאמץ מחושב בסוף.
באיזושהי מערכת צירים אנחנו יכולים לקחת שתי נקודות, P ונגיד Q, וביניהם יש איזשהו אורך שנקרא לו דלתה S. כאשר אנחנו נפעיל איזה שהם כוחות על החלק הזה, אז כן, לצורך העניין סתם תדמיינו שיש לנו איזשהו קיר עם, לא יודע מה, קורה שלוחה, שיש כוח כאן וגם מומנט, ואנחנו לקחנו את שתי הנקודות האלה. אז כתוצאה מהדבר הזה אנחנו נראה שבעצם הנקודה P תזוז לאיזושהי נקודה חדשה P תג, והנקודה Q תזוז לאיזושהי נקודה חדשה Q תג, ולמרחק ביניהם אנחנו נקרא דלתה S תג. מבחינת הגדרה של העיבורים, אז האפסילון הוא שווה ל... הרי זה האורך פחות האורך המקורי חלקי האורך המקורי, כלומר זה דלתה S תג פחות דלתה S חלקי דלתה S, אבל את זה אנחנו עושים בגבול שדלתה S הולך לאפס, כלומר, כי כשאנחנו אומרים עיבור, אנחנו רוצים שהעיבור הזה יהיה משהו שאנחנו מתבוננים בו בנקודה. זאת אומרת, אנחנו שואלים את עצמנו מה העיבור בנקודה מאוד מסוימת. איך נחשב שינוי אורך של קו? אז נתבונן, יש נגיד איזושהי נקודה A ואיזושהי נקודה B, שהקטע הזה היה מחולק לכמה דלתה S'ים כאלה בכל נקודה. יש הרבה כאלה, ואז אחרי נגיד יש לנו כאן השפעת כוחות, אז הכל מתעוות. זה יהיה A תג, זה יהיה B תג, וזה יהיה דלתה S תג. אז מה האורך החדש? מה זה L תג? המוט הזה הוא באורך L, אורך מקורי זה L, כן? אז מה זה L תג? L תג הרי זה הסכום של דלתה S תג I, I שווה מ-1 עד, אם זה הנקודה 1, אם אני מחלק את זה לנקודות, כן, 1, 2, 3, וזה יהיה נקודה K, אז מ-I שווה 1 עד K פחות 1, של כל הדלתה S'ים האלה, דלתה S תג, K פחות 1, כי נגיד אם אתה מחלק קו לשלוש נקודות, אז יש שני קטעים. ו... ואפסילון, מה אני עוד רוצה להגיד? אני רוצה להגיד ככה, אפסילון I, אמרנו שהוא שווה לדלתה S תג I פחות דלתה SI חלקי דלתה SI, נכון? אז מפה נוכל לחלץ החוצה מה זה דלתה SI. מה זה דלתה SI תג? אז זה שווה, לפי שנבודד את זה פה מהמשוואה, זה דלתה SI ועוד אפסילון דלתה SI, נכון? או במילים אחרות, אנחנו יכולים להגיד שזה שווה לדלתה SI 1 ועוד אפסילון I. האפסילון הנקודתי, ולכן האורך של L תג שווה לסכום של דלתה SI, שזה, סליחה, דלתה S תג, שזה דלתה SI 1 ועוד אפסילון I, כן? או אם נרצה לעשות את זה בצורה של אינטגרל, אז זה אומר ש-L תג שווה לאינטגרל מ-0 עד L, שזה הסכום מ-I שווה
1 עד k פחות 1, כן? אז זה פה אינטגרל על כל האורך של 1 ועוד אפסילון של s, s זה כאילו משתנה האורך, ds. אוקיי? אז אתם רואים שהרי זה מחולק לשתיים הדבר הזה. זה יוצא ש-L תג שווה לאינטגרל של ds מ-0 עד L, כן? של ds ועוד אינטגרל מ-0 עד L של אפסילון של s ds, שזה כמובן L0, כאילו עד L0. בואו נשים כאן L0 כדי שנהיה יותר האורך המקורי. כן. יכול להסביר מה זה? כן, השיעור, חלק מהדברים הם רק תיאוריה של הדברים, שנראה איך אנחנו מתבוננים בעיבורים, איך אנחנו, כדי לנסח עיבור, אנחנו נצטרך את זה בשביל כל שאר הפיתוחים. צריך להגדיר מה זה עיבור אורכי. זה דווקא משהו שכבר הגדרנו אותו, כן? אבל אנחנו עושים עכשיו איזושהי חזרה. עיבור זה עיוות, כן. מה זה עיוות אורכי? עיוות אורכי זה שאתה לוקח אורך מסוים, ושואל את עצמך, עכשיו זה אורך כזה, קודם זה היה ככה, אז כמה זה יתעוות? אז יש לזה הגדרה, הגדרנו שזה ההגדרה. ואתה מגדיר את זה עכשיו מתמטית. כן. ואחרי זה אנחנו יכולים למצוא פתרונות מתמטיים להגדרה. זה מבחינת הגדרה של עיבור אורכי, אין הגדרה אחרת. זה, כן? קצת כמו נגזרת. כי סתם בנגזרת יש f של x ועוד דלתה x פחות f של x חלקי דלתה x, אבל זה לא הגדרת הנגזרת, כן? כן, אם כי זה כן דומה לזה, בסדר? אבל זה פשוט האורך פחות האורך המקורי, חלקי האורך המקורי, זה אחוזים, כמה זה השתנה ביחס לאורך המקורי, אוקיי? מובן? יש למישהו עוד שאלה? לא, אין יותר פשוט מזה, זה סתם, זה אותו ניסוח שעשינו כל הזמן, רק פה במקום לכתוב L פחות L0 חלקי L0, אני מסביר. במקום לכתוב L פחות L0 חלקי L0, שזה אומר בוא ניקח את החלק ונתבונן עליו בממוצע. יש חלק באורך L, עכשיו הדבר הזה הוא נכון, אבל למה הוא נכון? אם הייתי אומר שאפסילון זה L פחות L0 חלקי L0, גם זה נכון לציר אחד. כי אין כאן, כאילו, אני לא מדבר על Y. זה נכון שאתה אומר לעצמך, תראה, אם אני לוקח עכשיו את העט הזה ואני מותח אותו, סביר להניח שאם הוא יתארך, הוא יתארך ב10 מילימטרים, ואני אקח את העט הזה ואני אחלק אותו בעיניים ל10 מקטעים, כל מקטע יתארך במילימטר. זאת אומרת, אני עושה איזשהו ממוצע. היה באורך של 15, מתחתי אותו נהיה 16, אוקיי. יש סיבה שהעט הזה יתארך באזור מסוים פחות או יותר מאזור אחר? כן, הוא מודע כזה. זה לא יודע על גבי הדבר הזה, אבל בוודאי שחלקים אחרים, אף אחד לא אמר שהנוסחה L פחות L0 חלקי L0 היא נכונה, כי מה קורה אם החלק משנה את עוביו? חלק יותר דק, סביר להניח שיתארך יותר מחלק עבה, נכון? אז לכן, לא, אבל עדיין, מה זה אומר ספציפית לאזור הזה? ספציפית לאזור הזה זה אומר, אוקיי, אני אשתמש בנוסחה הזאת. במקום לחשב את זה לפי האורך של כל המות, אני אסתכל נקודתית. כי האפסילון כאן לא מחויב להיות, גם האפסילון של זה, או האפסילון של זה, לא מחויב להיות. אתה אומר שזה בעצם, זה צורה כללית של ההתארכות? אתה אומר שזה כללי יותר, אני אומר שזה גם, אני הסברתי לך למה אתה צריך למה זה מחייב להסתכל על זה נקודתית ולא גלובלית. שאין להחליט שזה דלתה S או שזה דלתה S? זה דלתה S1 וזה דלתה S80. אתה שואל את עצמך, האם מעניין אותי לדעת מה העיבור כאן לעומת העיבור כאן? נניח פה זה... ברור.
זהו. כי העיבור כאן, אם הוא גדול יותר, סימן שכאן יש מאמץ גדול יותר, כי סיגמה שווה ל-E אפסילון. אוקיי? אז עכשיו מה שבעצם אנחנו אומרים זה שאנחנו מסתכלים על זה בצורה נקודתית, והעיבור הוא לא עיבור כללי, העיבור זה אפסילון של X, או אם נרצה אפסילון של S, איזשהו ציר כלשהו, לאו דווקא מכוון לכיוון ציר ה-X. ומתוך הדבר הזה אפשר לדעת קודם כל כמה החלק יתארך, ואפשר לראות מתוך זה שהמבנה של 1 ועוד אפסילון נותן את האורך המקורי ועוד השינוי של האורך הזה בסך הכל הגיוני. בואו נראה איזשהו תרגיל. נתון מוט באורך L ונתון שאפסילון XX של X שווה ל-K חלקי L X. אוקיי? העיבור הוא פונקציה של X, הוא לא קבוע. ומהו שינוי האורך? מה זה אומר בכלל שהמוט האפסילון XX הוא K חלקי L X? זה העיבור. כאילו זה מזכיר קצת משוואה של קפיץ, כן? F שווה ל-KX, כן? אבל זה לא, כאילו זה לא משוואה של קפיץ, כי קפיץ באמת, אם חושבים על קפיץ שנמתח, כל נקודה מתארכת אותו דבר פחות או יותר, כן? זה ההנחה, זה לא שזה לקפיץ אידיאלי כמובן, זה נכון, זה לא נכון לקפיץ אמיתי. אבל זה אומר שהעיבור, ככל שאני הולך ב-X, העיבור הוא גדול יותר. למה? למשל, החלק הולך ונהיה דק יותר. מהו שינוי האורך? פתרון. אז ראינו שבעצם L או דלתה L שווה לאינטגרל מ-0 עד L של אפסילון XX dx. כן? זה רק זה, הנה הוא. אז מפה אתם יכולים, בהינתן מידע מקדים כזה ונחמד, שבכלל אף אחד לא שאל מאיפה אתה יודע שאפסילון XX שווה K חלקי LX. מה זה פנטסטי, אתה יודע כל נקודה לאן היא זזה, איזה יופי, איך יודעים את זה? אז זה באמת מסובך, כן? אנליטית להגיד כבר, האנליטית, לא סתם המציאו תוכנות שמחשבות את זה, בגלל שלהגיד אנליטית, הנה הכוחות שמופעלים על חלק, לאן כל נקודה זזה, ובום, להוציא את זה אנליטית כפונקציה של X, זה לא תמיד אפשרי. הרבה מהפתרונות הם באמת פתרונות נומריים. רגע, שנייה אחת, אני אסביר. רק בואו כאן אני שם פשוט K חלקי L X dx, שזה שווה למה? K חלקי L X בריבוע חלקי 2, מ-0 עד L, שזה שווה ל... זה לא X, זה K. שזה שווה ל-K L חלקי 2. עכשיו, מה זה אומר בכלל הדבר הזה? זה אומר שהחלק שהיה באורך של L, הוא הופך להיות, הוא משנה את אורכו בחצי KL. זה השינוי באורך, זה לא האורך החדש שלו. סביר להניח, אפרופו, ש-K הוא מספר קטן. כן? כי כשאנחנו מדברים על פלדות, אלומיניום, שאנחנו מותחים אותם, אנחנו מדברים על דברים, אם אתם זוכרים, שאמרנו מתי, איפה מגדירים את אפסילון Y, שזה בערך 0.1% של דיפורמציה. דברים קטנים, כאילו, מוט של מטר יתארך במילימטר, כן? לא איזה משהו יותר גדול מזה. איזה קבוע של החומר או שזה תלוי בצורה? לא, K הזה ספציפית, זה תלוי בסיפור הזה. אני אומר, אבל... זה לא תמיד נכון הדבר הזה. ספציפית שיש K, זה תלוי רק בחומר או שגם בצורה שלו? לא, זה לא רק בחומר, בוודאי בצורה. אם אתה אומר שהאפסילון של מוט באורך L מתנהג ככה, אז ה-K הזה לוקח למשל בחשבון גם
פונקציה של שינוי העובי לאורך x. מות אחר יהיה לו k אחר. ומה זה אומר פתרון נומרי? פתרון נומרי זה אומר תחשבו על זה סתם, מה שאני אומר עכשיו זה סתם כהערה, אוקיי? תדמיינו את הדבר הבא. יש לכם קיר, וכאן יש קפיץ עם קבוע K, ואתם לוקחים את הנקודה הזאת ומפעילים עליה F. כמה הנקודה הזאת תזוז ימינה? תלוי ב-K, נכון? כי F שווה ל-K דלתה X, אז היא תזוז ימינה בדלתה X תלוי K, נכון? F חלקי K. עכשיו תדמיינו את הדבר הבא. עכשיו מה שאני עושה זה לא מדויק, אני כבר אומר, אבל רק כדי להרחיב את הדעת, מה שנקרא. תדמיינו שעכשיו הייתי לוקח חלק כזה, והחלק הזה אני מפעיל, וזה מוט, ולמשל אני מפעיל עליו כוח כאן. ואני שואל את עצמי, איך המוט הזה נראה? אז לצורך העניין, אני אומר, יש לי רעיון מאוד, כמו שאחיינית שלי הייתה אומרת. בואו נחלק אותו לריבועים. שוב אני אומר, התוכנות הן הרבה יותר מורכבות ממה שאני מסביר עכשיו. וכל מוט כזה, נשים קפיץ, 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 קפיץ. נעשה מודל במחשב של מערך קפיצים. ונפעיל כאן, אפרופו, גם קפיץ כאן, קפיץ כאן. מה הבעיה? נו, הראשון שיקפוץ או הראשונה שתקפוץ. מה הבעיה? מה קורה בצמתים האלה? זה עקרונית, הקפיץ יכול להסתובב שם, נכון? אלא אם כן אני אגדיר, לא, תקשיב, שתי הקפיצים מחוברים בצומת הזאת, אם אתה תנסה לעשות ככה, יש איזושהי אלסטיות שרוצה להחזיר אותו, נכון? צריך להגדיר שם איזשהו קפיץ פיתול, נכון? אחרת מה יקרה? לא, אם אני מפעיל את הכוח הזה פה למטה, כל הדבר הזה ייפול למטה. נכון? זה סתם, יש כאן דרגת חופש כאילו... כן, זה כזה... מובן? מובן? מובן, חבר'ה? בואו רק ככה, ההרצאה כולה מחוברת ל2.25 בנטו. בסדר, מובן? אז אני אומר, יאללה, בוא נוסיף כאן קפיץ. יעזור? כן, זה נועל את המבנה, נכון? ואז מה אני יכול לעשות? אני מפעיל את הכוח F. מה תהיה הצורה של הסיפור הזה? הרי כתוצאה פה אמרתם לי יופי, תקשיב, זה יזוז לכאן בדלתה X. כמה הנקודה הזאת תרד למטה? שאלה אחרת, כמה הנקודה הזאת תרד למטה? מה המרחק החדש בין הנקודה הזאת לנקודה הזאת? בסוף התהליך הזה. מה לא? זאת אומרת, שתי הנקודות האלה. מה המרחק החדש בין הנקודה הזאת לנקודה הזאת? ברור לכולם שהנקודה הזאת תרד למטה. נכון? הקורה הזאת מחוברת פה לקיר. ואז אנחנו בעצם אומרים לעצמנו, רגע, בוא נתחיל לחשב את זה בצורה נומרית. איפה המיקום החדש? זה הרי יש לו מיקום. הראשוני שלו איפה הוא היה? כי פה אני שם איזשהו ציר X, ואני אומר, הוא נמצא ב-X הזה, וב-Y הזה. אני נותן לו נקודה בעולם, ואז הוא זז. ואז גם זה זז. עכשיו, איך מחשבים את המיקום החדש של כל הנקודות? זה כל מיני שיקולי אנרגיה. זאת אומרת, כנראה שאם הדבר הזה זז, אבל אחר כך נעצר, נכון? זה יזוז ויעצר איפשהו, נכון? סימן שיש שם איזושהי נקודת מינימום אנרגיה. אוקיי? והאנרגיה הזאת היא כנראה צריכה להיות שווה ל-F כפול המרחק ש-F זז, כי זה הגדרה של אנרגיה, F כפול מרחק. אז כנראה שסכום כל ההתארכויות של הקפיצים, חצי K, דלתה שלו ודלתה שלו ודלתה שלו, הסכום של כולם בריבוע אמור להיות שווה לכמה שהנקודה הזאת זזה, נכון? ואז אנחנו צריכים להתחיל במרכאות, בואו ננחש דלתה K לכל המיליון קפיצים שהנחנו כאן, עד שנגיע לפתרון שמסתדר, כן? הנה, עבור האורכים האלה שניחשתי, ואני מזיז, כתוצאה מהאורכים אני צריך לפתור את זה גיאומטרית. רגע, אם אתה אומר שכל קפיץ קצת תתארך, אז איך כל הסיפור הזה נראה? זה עדיין צריך להיות מצב שכל ריבוע נשאר ריבוע, הצמתים לא פתאום נפתחים, זה עדיין כאילו מחובר בבורג.
ואז אתם אומרים לעצמכם, אוקיי, מצאתי את הנקודה הזאת לאן היא זזה, עשיתי חישוב אנרגטי של הכל, הבנתי, יש כאן נקודת מינימום אנרגיה, זו הצורה החדשה. פנטסטי, אבל זה תהליך נומרי. זה לא אנליטי שאתם אומרים, אוקיי, זה הופך מטריצה, זה זה. זה לא, אוקיי? במקרים שאנחנו אפרופו נתעסק איתם, אנחנו כן נגיד, זה יורד דלתא, שאני יכול להגיד לכם, תן לי את האורך, תן לי את העובי, למה? כי עושים שיקולים, עושים הנחות, תקשיב, בגלל שזה זוויות קטנות, בגלל שזה מאוד קשיח, אני יכול להניח את זה ואת זה ואת זה ואת זה, ולכן זה בערך יהיה ככה. וזה טוב, ובאמת רואים את הפתרונות הנומריים למול האנליטיים, במקרים הקשיחים, הם יושבים אחד על השני. אבל אם הדבר הזה הוא קצת יותר ארוך והוא אלסטי, איזשהו סרגל מתכת שמתכופף הרבה, אז איפה הצורה שהוא יגיע? אוקיי? אז זה הכוונה בפתרון. מובן השאלה של מה זה לפתור את זה נומרית? זה אומר שצריך אלגוריתם שיפתור את זה. שאין כאן איזשהו פתרון מתמטי ש... נומרי זה ניחושי כאילו? נומרי זה... הפתרון הנומרי באמת מתחיל מאיזשהו תנאי התחלה. אתה אומר בוא נניח שזה הפתרון ואתה מדייק אותו. אוקיי? אה? אה? חלק מהדברים שהמחשבונים שלכם פותרים, הם פותרים נומרית. לא הכל זה שם היפוך מטריצה. אוקיי, אז זה הכוונה של מה שאנחנו אומרים, שיש פתאום איזושהי נקודה שנמצאת פה. אז עכשיו שתי הנקודות שתיארנו כאן, תחשבו, למשל, אוסף הנקודות ששמנו אותם כאן, לאורך הקו הזה, אז בואו אפשר לדמיין שזה אוסף הנקודות האלה, נניח. זה... עכשיו אתה שואל את עצמכם, אוקיי, כמה כל אחד יתארך? יש לנו? כן. טוב. יאללה. בואו נעשה עוד תרגיל. נתון מוט באורך L, סתם בדרך אגב, כל המוטות בעולם הם באורך L, אם לא שמתם לב, שמונח על ציר X, אוקיי, נח לו להנעתו, כתוצאה מכוח בקצה בכיוון Y, המוט מקבל צורת פרבולה. חשבו את אפסילון XX. עכשיו איזה פרבולה? רגע, אל תרשמו חשבו את. פרבולה y שווה bx בריבוע. עכשיו בהחלט אנחנו יכולים להניח שהפרבולה, שהדיפורמציות הן קטנות. כי אחרת אנחנו קצת נסתבך. אז הנה המוט בהתחלה, נגיד נצייר אותו באדום. הגזמתי מאוד. ואחר כך הוא הפך להיות הכחול נגיד, משהו כזה. אוקיי? וזה y שווה bx בריבוע. נקטין את זה קצת יותר. איך אנחנו פותרים את זה? אז קודם כל נסתכל על ההגדרה של ה... תסלחו לי, זה נהיה דק נורא. לא יודע אם יש לי דיפולט. פתרון. אפסילון XX, או שנייה, אפסילון, לפני שנגדיר XX, כן? אפסילון זה דלטה S תג מינוס דלטה S חלקי דלטה S. אז עכשיו כל מה שצריך לעשות זה לקחת איזה שהם
עוד הנחה אפרופו שאנחנו עושים בפתרון הזה, זה שנקודה מסוימת ב-x היא עולה רק ללמעלה. שזה לא מחייב מציאות. אם היינו ממשיכים להעלות את המוט הכחול ולכופף אותו, אז הוא כבר היה מתחיל ללכת לכיוון ה-x השלילי, אבל בדיוק בגלל המקרים האלה שהמוט הזה לא עולה, אפשר לפתור אנליטית. כי אתם אומרים, אוקיי, התנועות הן קטנות, והתנועה ב-x היא זניחה לגמרי לעומת העלייה ב-y, לכן אני אזניח אותה, שזה הנחות סבירות לחלוטין. ו... כן. אוקיי, עכשיו, מה זה דלתה S? דלתה S, אתם מסכימים איתי שזה האורך למשל בין שתי הנקודות האלה? אז דלתה S זה פשוט דלתה X, נכון? יכול להיות. יש מצב, יכול להיות. could be, אם נעבור לשפה אחרת. המון דברים האלה. עכשיו, הדלתה S tag זה יהיה המרחק הזה. כן? לא. שתי הנקודות לא זזו ב-X. אבל הוא התארך בגלל שה-Y של שתי הנקודות שונה. נכון? אז מה זה דלתה S tag? אז אני רוצה להגיד שדלתה S tag שווה לשורש של דלתה X בריבוע ועוד דלתה Y בריבוע. בכל מקום. מה השינוי באורך בין זה לזה? מה האורך בין... מה האורך הזה? האורך הזה זה זה בריבוע, ועוד זה בריבוע שורש. לא הכל. זה הכל נקודתי. אתה צודק שאין כאן אית. אפשר לעשות את זה בגלל שזה אמת? מה זה אפשר לעשות את זה? אפשר לעשות מה שעכשיו אנחנו עושים תמיד. תמיד אתה יכול להגיד איך אני מחשב אורך של קטע. ההיטלים שלו. זה, אוקיי, זה נכון. לא? נכון. זה נכון שזה לא קו ישר, אבל כשאתה לוקח את שתי הנקודות מספיק קרובות, אתה יכול להניח ישר ביניהם. נכון. וואי, איזה קור. אוקיי? ואת זה אפשר לכתוב טיפה בצורה שונה, שזה שווה לשורש, טיפה נעשה את זה ככה, דלתה x בריבוע, פתח סוגריים, 1 ועוד, דלתה y בריבוע חלקי דלתה x בריבוע, שזה שווה לדלתה x שורש 1 ועוד דלתה y חלקי דלתה x בריבוע, נכון? הוצאתי דלתה x. עוד לא שמתי את ה-b. אוקיי, ועכשיו זה דלתה אסטג, ומהדברים האלה, רגע, תודה. ומהדברים האלה אפשר לעבור, פה מתחת ננצל ונכתוב את הדברים. אז אפסילון שווה לפי הגדרה דלתה x שורש 1 ועוד דלתה y לדלתה x בריבוע, פחות דלתה x, סליחה, חלקי דלתה x. סבבה, הצבתי בתוך הכוכבית. אפשר לצמצם את הדברים האלה, ואז כמובן מה זה דלתה y לדלתה x? זה הנגזרת, שזה שווה לשורש
1 ועוד y, כן, זה dy ל-dx בריבוע פחות 1, שזה שווה לשורש של 1 ועוד 2bx בריבוע פחות 1. שאלות? לא, גם זה נכון. אבל סתם, שאתה אומר dy ל-dx, אם יש לך את הביטוי y של x, זה הרי הנגזרת. שאלה מצוינת. כן. עוד פעם? איך עוברים, שאלה של הבחור, איך עוברים מדלטה y ל-dy? שאלה נכונה אפרופו. דלטה y זה הפרש בין שתי y. dy זה כאילו שאתה לוקח את זה עוד יותר קטן, ואם יש לך את זה כביטוי אנליטי, אתה יכול להגיד שדלטה, סתם בדרך אגב, זה... למה התחלנו מדלטה ולא... כי אני רציתי להסביר לך שהאורך הזה זה בריבוע ועוד זה בריבוע. ומה הגודל הזה? אתה יכול להגיד שזה dy, אבל אתה יכול גם להגיד שזה דלטה y. אם היית עושה את זה עכשיו כאוסף נקודות כאילו בדידות, כמו שעשינו כאן למעלה, ככה, אין לך את y של x, לכן אתה לא יכול לגזור את y של x, אין לך אותו. אז מה זה דלטה y? זה y של הנקודה הזאת, פחות ה-y של הנקודה הזאת, זה דלטה y. הנה, זה האפסילון. כן. למשל, אם תציבי x שווה 0, את תראי שהאפסילון הוא באמת 0. בתחילת אמות אין כמעט שינויי אורך. וכנראה שפה בקצה, ש-x הוא מקבל ערך מקסימלי, תקבלי גם כאן, תרואה שזה יקבל ערך מקסימום. לא ערך מקסימום, לא מקסימום, יקבל ערך גדול יותר ככל שאת הולכת ב-x ומגדילה אותו. מה אתם אומרים? איך נגדיר עיבורי גזירה? עיבורים וולונטריים. מה שהמומנט עושה, אוקיי, יכול להיות. כאילו אם עיבור אורכי זה שינוי באורך, עיבור גזירה הוא מוגדר כשינוי בזווית. אוקיי? אנחנו נראה את ההגדרה הזאת של שינוי בזווית, נראה אותה למשל שנעסוק בפיתול של מוטות. משם נשתמש במה שאנחנו רואים כאן. אז באיזושהי מערכת כלשהי, NT, אנחנו כדי לראות שינוי בזווית, אנחנו צריכים לקחת 3 נקודות. אז אנחנו לוקחים איזושהי נקודה בתור התחלה P, ואז עוד איזושהי נקודה כאן שנקרא לה Q, ועוד נקודה כאן שנקרא לה R. לקחנו 3 נקודות שמלכתחילה הזווית שלהם הייתה 90 מעלות. זה כן משהו שאנחנו רוצים, כי אנחנו עובדים במערכות צירים אורתוגונליות כאלה, כן? שיש 90 מעלות בצירים. וכתוצאה מהזזה, אז למשל P תג תלך לכאן,
לא יודע מה, Q טאג תהיה פה, R טאג תהיה פה, ואז אנחנו נתבונן בדבר הזה, ואז אנחנו בהתחלה הגדרנו שכאן יש 90 מעלות, כן? ובדבר החדש כבר אין 90 מעלות. הנקודה הזאת הלכה לכאן, וזאת הלכה לכאן, ו-P גם כן הלכה. ואז אנחנו נגדיר משתנה כזה שנקרא לו גמא NT. גמא NT שווה, אז גם פה זה יהיה לגבול ש-PQ, או נרשום ש-Q הולך ל-P וש-R הולך ל-P, זאת אומרת שהקטעים, או בואו נרשום את זה בצורה כזאת, PQ ככה הולך ל-0 ו-PR גם הולך ל-0, של מה? פאי חלקי 2 פחות הזווית Q טאג, P טאג, R טאג. זאת אומרת שאם הזווית נשארה 90 מעלות, אז בנקודה הזאת אין עיבור גזירה. שוב, מאיפה אנחנו יודעים, נקודות וזה, תזכרו על מה שרשמנו למעלה, שיש איזשהו פתרון, יש איזושהי נומריקה שאנחנו עושים. מפה רואים שגמא NT שווה לגמא TN, כן? בוא נניח שיש איזשהו מלבן בגודל של 3L, 2L, ויש כאן 4 נקודות, עליהן אנחנו מתבוננים. הנקודה זה A, B, C ו-D, וכתוצאה מאיזשהם הפעלה של כוחות, נניח שאנחנו רואים את הדבר הבא. והגודל כאן זה 0.06L, והגודל כאן זה 0.06L. אז גם ה-NT, או כאן בגלל שאפשר לעבוד פשוט בצירים XY, שווה לפאי חלקי 2 פחות הזווית. איזה זווית? איך? יפה, D תג, A תג, DAB היא 90, A תג, B תג. היא שווה למה? אם אני לוקח את הזווית הזאתי, הגדולה, את ה-90 מעלות, ומחסיר ממנה את זה. עם מה אני נשאר? עם הזווית הזאת ועוד הזווית הזאת. אז נקרא לזה שזה שווה לאלפא ועוד בטא. אוקיי? נניח שזו אלפא וזו בטא למשל. אז מה שצריך לחשב זה כל אחד כזה. אז מה זה סינוס אלפא? אז סינוס אלפא זה 0.06 L חלקי 3L.
עכשיו יש פה משהו שכאילו, הוא קצת כאילו, גם נראה את זה עוד מעט. למה 3L? מי אמר ש-A תג B תג מבחינת אפסילון XX הם לא יתארחו? לא, כי לא בדקנו. אף אחד, תראה, זה 3L. מי- יה- תראה, זה נקודות על אלמנט בעל קשיחות E. אם הוא יכול להתארך, כן, תפעיל עליו כוח, הוא יתארך. אז מה, פשוט לא הגדרנו כאן שזה לא יתארך. עכשיו, גם עוד משהו שאני רוצה להגיד, בכל מקרה, ההתארכות של זה, כמו שראינו, היא קטנה. בסדר? אבל האם יכול להיות ש-A תג B תג הוא יתארך? בהחלט. ומה זה סינוס בטא? אפס נקודה אפס שש L חלקי 2L. עכשיו, כיוון שאנחנו מתעסקים במשהו ש-0.06L לעומת 2L, זה משהו שבשתי סדרי גודל השינוי הזה לעומת האורך הזה, נכון? בסדר, שתי סדרי גודל. אז מה זה אומר על זווית אלפא? שהיא קטנה. מה זה אומר על סינוס אלפא? שהוא אלפא, נכון? סינוס אלפא שווה לאלפא. לכן אנחנו יכולים להגיד שגמא XY שווה ל-0.06 חלקי 3 ועוד 0.06 חלקי 2 שזה שווה בסוף ל-0.05 רדיאנים. זה העיבור, אוקיי? זאת אומרת שמתוך העיבור הזה, אם היינו עושים עכשיו איזשהו מערכת והיינו עושים איזשהו דיסקריטיזציה לאיזשהו חלק ומחשבים את הזווית בנקודה מסוימת ורואים שזו הזווית, אז היינו יכולים להגיד, אוקיי, אני יודע את העיבור של הגזירה שם, כנראה יש לי איזושהי דרך מתוך עיבור הגזירה לדעת את מאמץ הגזירה שם. האמת היא, אין לנו עדיין היום מספיק כלים לעשות את זה מטה, חסרים לנו עוד משוואות. בסוף אנחנו צריכים לפתח 15 משוואות. לא שפותרים בבחינה 15 משוואות 15 נעלמים, אבל כדי לעשות תהליך כזה, בשביל לעשות נגיד finite element. כל המשוואות של... לבינתיים פיתחנו בערך 6 מתוך ה-15. נגיד חוק הוק, הקשר בין סיגמה שווה ל-E אפסילון זה גם, כן? בסדר, לא משנה, נמשיך. דוגמה נוספת. אני מניח שהתחלתם להבין את הרעיון. הקודמת? למה לצלם שאני מעלה לך אחר כך את העוברת? אתה רומז שאני לא רושם סודר. אין בעיה, איך השם? תודה. טוב, דוגמה נוספת. נניח את הדבר הזה, זו הנקודה P.
כאן יש 45 מעלות וגם כאן יש 45 מעלות, וזה נמצא בגדלים שאפשר להגיד שזה A וזה B. ואז אנחנו רואים שהנקודה P הולכת לכאן, האורך הזה זה L. אמרתי לך, אין משהו שמות שהוא לא L. ואז הנקודה הזאת זה P תג, והשקיעה כאן היא 0.01L. מהו אה, זה נקרא לציר הזה נגיד N, ולכיוון הזה נקרא T. אז מהו גמא NT בנקודה P? הוא היה 90 מעלות, כן? אבל כן צריך להגיד משהו אחד, שזה לא מצוין פה, שכתוצאה מהירידה הזאת של הנקודה P, הנקודות האלה פה, הן לא זזו. אז אם אני אקרא לדבר, הרי אני רוצה לדעת בסופו של דבר את מה? אני רוצה לדעת בסופו של דבר פה את כל הזווית הזאת, נכון? אז בואו נחשב את הכל לפי חצי זווית. נקרא לזה תטא חלקי 2. נניח שהיית, רגע, אני רוצה לעשות את זה נורמלי. נניח שהיית עושה מודל במחשב של איזשהו מסבך, כן? טק טק טק, לא משנה איך, קורה או מסבך, והמחשב הרי לנוחיותו צריך להתחיל לחלק את זה ולעשות את מה שהראיתי למעלה, צריך לחלק את זה לגריד, נכון? באיזה מערכת הוא יעשה את זה? אז כנראה שהוא עושה את זה ישר ב-XY, כן? זה X ימינה Y למעלה. זה אומר שאם היית לוקח נגיד בעיה כזאתי, אז עלול להיווצר מצב שהייתה כאן נקודה, אני מקווה שזו דוגמה מספיק טובה כי אני לא... הייתה כאן נקודה שאולי המחשב היה מתחיל לחלק את זה ככה. אמת? אה? במה? בפיינט אלמנט. זה גם לא משולשים. זה לא נכון שזה משולשים. המבנה בפיינט אלמנט הוא יכול להיות קובייה עם על כל צלע עוד פרק. כל תת חלק הוא לא, זה לא סתם משולשים. זה לא כמו נגיד מה שעשיתי קודם, הראיתי לכם שזה ככה. זה גם לא נכון, אמרתי, זה לא מדויק. זה היה עובד אפרופו. זה לא משנה, זה מודל. היינו יכולים להתייחס אליו ככה. זה סטטי, שזה, האם זה מתנהג בול כמו... כן, מובן? ותחשוב, אם אנחנו מפעילים את הכוח F הזה כאן, כנראה הנקודה הזאת היא קצת יורדת לכאן. והנה שתי נקודות, בגלל שהן נמצאות על הקיר, אז הן לא זזות. ראיתי? נניח. אז עכשיו סובבתי לך את זה ב-45 מעלות, והנה, זה. אבל שוב, אני מצטער שזה קצת ככה, הדברים הם טיפה היום לא מרגישים אותם כל כך. אני משתדל, אבל
אני צריך לפתח איזה כמה משוואות שאחר כך נצטרך אותן. נו, אז איך נעשה את זה? מה אתם מציעים? אולי נשאיר את זה, אולי זה יעשה למישהו שכל. אה? אפשר פשוט לחשב את טנגנס של תטא חלקי 2, נכון? זה מה שאנחנו רוצים. גמא פי זה לפי הגדרה פאי חלקי 2 פחות תטא. שם יש תטא חלקי 2, אז פחות תטא. כיוון שמלכתחילה מדובר ב-45 מעלות, אז מה היחס בין A ל-B? אלה. אם כאן יש 45 מעלות, מה עם A ו-B האלה? הם שווים, נכון? יפה. אה, A שווה ל-B שווה למה? N חלקי שורש 2, נכון? כאילו A בריבוע ועוד B בריבוע שווה ל-L בריבוע. אז 2 וזה וכולי. מה עוד? טנגנס תטא חלקי 2, מה הוא שווה? הנה, נקטין שזה יהיה כאן. זה לא מעניין. טנגנס תטא חלקי 2, ב... אחרי הדיפורמציה כמובן, כי לפני הדיפורמציה תטא חלקי 2 זה 45. זה שווה ל-B חלקי A ועוד 0.01L. כן? איתי? טנגנס הזווית הזאתי, זה מול, שזה B, חלקי כל זה, שזה A ועוד 0.01L. שזה שווה ל-N חלקי שורש 2, חלקי N חלקי שורש 2, ועוד 0.01L. כמובן ה-L'ים פה יוכלו להצטמצם. ונוכל להמשיך לפתח את זה, להגיד שזה שווה ל-0.986, ומפה אנחנו יכולים לחשב את תטא, שסתם בדרך אגב היא יוצאת 1.556 רדיאנים. 1.556 זה כמעט פאי חלקי 2, כן? זה אומר שאין הרבה שינוי. כלומר, גמא ב-P שווה לפאי חלקי 2 פחות תטא, שזה שווה ל-0.014. יופי. כן, שהגדרנו. הגדרנו את העיבור. שוב, אני רוצה רגע לצאת, לדייק בזה. לא הגדרנו את העיבור, הגדרנו את גמא. זה לא אפסילון XY, זה גמא XY. יש לזה שוני של סתם רק חלקי 2, אנחנו בדיוק נראה בדיוק למה צריך את החלקי 2 הזה שבוע הבא, אבל ניקח את זה כרגע ככה. טוב, שאלות עד לכאן? למה? מה? אז זה שבוע, כאילו, בסדר? אחרי שהסברנו על הדבר הזה, עוד כמה דברים. אה, למעלה, בבקשה. קחו עוד כמה שניות לסיים להעתיק את זה.
הנה, באדום. בסדר? טוב, באופן כללי, אמרנו את הדברים הבאים, יש לנו איזשהו אלמנט כזה שאנחנו יכולים לסמן אותו בדלתה X, דלתה Y ודלתה Z, והאלמנט הזה יכול לעשות איזושהי דיפורמציה זה יהיה דלתה X טאג, זה יהיה דלתה Y טאג, וזה יהיה דלתה Z טאג, ומה שכתבנו על האפסילון, נכון לכל ציר דלתה X טאג שווה לדלתה X, 1 ועוד אפסילון XX, דלתה X, דלתה Y טאג שווה לדלתה Y, 1 ועוד אפסילון YY, ודלתה Z טאג שווה לדלתה Z, 1 ועוד אפסילון ZZ, ואפסילון XY מוגדר גמא XY חלקי 2. למה הוא מוגדר גמא XY חלקי 2? תפתחו בספר אם אתם רוצים לראות את זה בבירן ג'ונסון, אבל אנחנו שבוע הבא נסביר, אני יכול להגיד את זה אה, אה, ככה אבל בגדול זה על מנת לייצג את טנזור העיבורים, סליחה, לא טנזור העיבורים, על מנת לייצג את כל העיבורים במטריצה, בסדר? אז גם העיבורים אפשר להגדיר אותם ולשים אותם באפסילון XX, אפסילון XY, אפסילון XZ, YX, YY, YZ, ZX, ZY ו-ZZ. כל איבר כאן בתוך הטנזור, כאילו אם לא נעשה את החלקי 2 הזה, יצא כאילו שאת העיבורי, אני רק אומר את זה ככה, אתם תראו את זה בתחילת שיעור הבא, אנחנו נראה את זה, אבל אתם, אלה כאילו יוצא שהם פי 2 יותר גדולים, בסדר? אז פשוט רוצים כאן איזשהו חלקי 2. אוקיי, אבל זה פחות מבחינתנו אקוטי לעכשיו. זה אותו דבר? אה? שעשינו בסיגמות שלנו, סיגמה XY ו-YX משנה גם פה אותו דבר? כן, כן, אמרנו שגמא XY שווה לגמא YX. זה כתוב לך בהתחלה, אתה תראה. כן, תסתכל. ואמרנו מההתחלה מה ההגדרה של גמא, שזה פאי חלקי 2 פחות הזווית פיתג קיוטג קיוטג פיתג ארתג, אז אמרתי שגמא NT שווה לגמא TN. אוקיי. בסדר? אז הבנו. עכשיו, אולי זה משהו שהוא קצת יותר פרקטי נגיד לפתרון תרגילים. תחום של עיבורים. אז בואו נחשוב על הסיטואציה הזאת. יש איזשהו מוט באורך L, שזו הנקודה AB. המוט הזה, כתוצאה מכוח, מתארך, והולך להיות ב-A תג, B תג, וזה נקרא, האורך הזה עם האורך הזה זה דלתה X, וזה אני קורא דלתה X תג. ואז יש עוד כוח, וזה הולך ל-A תגיים.
וזה דלתה X תגיים. ואז, אוקיי? זאת אומרת, באנו, לקחנו, הפעלנו כוח F, ואז הפעלנו עוד כוח F, עוד F אחר. אז בסופו של דבר אנחנו רואים שדלתה X תגיים הוא דיפורמציה שנוצרה כתוצאה משני כוחות. לפי הנוסחה שכתבנו קודם, דלתה X תג מה שווה? לדלתה X 1 ועוד אפסילון XX, נכון? דלתה X תגיים, לפי אותה נוסחה, מה היא צריכה להיות? דלתה X תג 1 ועוד אפסילון XX תג, שזה האפסילון אחר כך, האפסילון השני. אבל אפשר להציב את זה לתוך זה, שזה שווה למה? לדלתה X 1 ועוד אפסילון XX, כפול מה? 1 ועוד אפסילון XX תג. ואז אם אנחנו נפתח את הסוגריים האלה, אנחנו נראה את הדבר הבא, שזה שווה דלתה X תגיים שווה לדלתה X, סתר סוגריים, 1 ועוד אפסילון XX ועוד אפסילון XX תג ועוד אפסילון XX כפול אפסילון XX תג. עכשיו, אנחנו, כמה איזה נוח שאנחנו נגיד שהדבר הזה שואף לאפס. למה? כי אפסילון הוא דבר קטן. אז אפסילון בריבוע הוא דבר קטן בריבוע. אוקיי? עכשיו, אם היינו עושים את החישוב הזה במחשב, לא היינו מזניחים את זה כי אין למה. אבל למה לנו בכל זאת להזניח את זה? כי אז שימו לב למה אנחנו מקבלים. אנחנו מקבלים שבעצם דלתה X תגיים שווה לדלתה X 1 ועוד אפסילון XX ועוד אפסילון XX תג. שזה דבר מעניין. כי זה אומר, למה זה מעניין? אפשר? נגיעה. תעתיקו שנייה אחת, כי תכל'ס זה הפיתוח הזה שאנחנו מזניחים את זה, זה נחמד. נראה את זה הרבה, זה פרקטי. אתם עשיתם המון תרגילים עם זה למשל. כי דלתה X תגיים, זה אומר שבעצם אני יכול לחבר עיבורים. פשוט לחבר אותם. אין לי צורך להכפיל ביניהם. סבבה, הכפלת ביניהם, דייקת בספרה הרביעית אחרי האפס. זה לא חשוב לנו כשאנחנו, בוא נגיד, למהנדסים זה באמת לא חשוב. כשאתה גם ככה מתכנן עם מקדם בטיחות. אתה לא רואה את האיבר הזה, לא רואים אותו. לא נכנס בשיקול בכלל. כן, תעש סוגריים, זה כפול זה, זה כפול זה, זה כפול זה. ואז זה אומר שאם אנחנו מזניחים את האיבר של המכפלה, אפשר לחבר עיבורים. ואז זה אומר שאם יש לי איזשהו אלמנט, דוגמה, הכי טוב. זה בסדר שהורדתי למטה? צוות הצלמים. דוגמה. בוא נחשוב על סיטואציה כזאת. נתון מוט, מופעל עליו כאן למעלה הכוח P. המוט באורך פלא, המוט באורך L, וגם בצורה מאוד מפתיעה יש לו שטח חתך A. אבל נתון צפיפות רו. זה אומר שהמוט הזה רוצה להתכווץ כתוצאה מהמשקל העצמי.
זה באמת מה שיקרה לו אפרופו. והוא רוצה להתארך כתוצאה מכוח P. אנחנו יכולים לבוא ולשאול את עצמנו עכשיו השאלה, תשוו את מיקום הנקודה כאן, את האורך החדש של המוט. מה יהיה האורך החדש של המוט במקרה הזה? זה בעצם אומר שזה שווה, הדבר הזה שווה לזה, ועוד זה. מה עשית? עכשיו כאילו את זה בנפרד ואת זה בנפרד. אפשר לעשות כל אחד בנפרד. למוט הזה שתי כוחות? זה מעצבן אותי. בואו נחשב רק עבור הכוח הזה. מה ההתארכות שלו כתוצאה מההתארכות? ואני מזניח את המשקל העצמי שדוחס אותו. אבל זה פחות פרזנטי. ואז אתה אומר, אוקיי, כאן הוא יתארך בדלטה 1. כאן הוא יתקצר בדלטה 2. מה האורך החדש? L ועוד דלטה 1 פחות דלטה 2. הפרדנו. עשינו מה, איך קוראים לזה? מרום מתקצר. סופר פוזיציה. זה לא חיבור. זה חיבור. זה חיסור או חיבור? חיבור של מספר שלילי. זה חיבור. לא משנה. כאן יש, מפה מחשבים דלטה 1, מחשבים דלטה 2, דלטה שווה לדלטה 1 ועוד דלטה 2. אז מה אם דלטה 2 היא שלילית? So what? זה עדיין סכום. נכון? זה כן משנה אם זה שלילית. ברור, היא תצא שלילית, אבל התוצאה היא סכום העיבורים. יש? יש? יופי. עוד דוגמה. גם תרגיל שכנראה עשיתם. פה במרכז מופעל הכוח P. למה זה שווה? זה שווה למקרה שהמוט הזה מופעל עליו פה כוח P, ועוד אותו מוט באותו אורך, L0. לא. באותו אורך, שכאן מופעל עליו RB. איך אנחנו משווים את זה של רום? וזה בעיה. רון נתון. איך את הכוח. שתי הערות יש לי לשאלה של רום. שלפתי? אחר כך. איך אנחנו נחשב את ההתארכות? מסתם את החלק, כמה הנקודה הזאת יורדת? 1/2, עקרונית, נכון? זה אינטגרל. כי בכל חתך, מה שלמטה מרגיש את המשקל של מה שמעליו. אבל החתך הזה מרגיש את כל זה, החתך הזה מרגיש רק את זה. אז צריך לעשות את זה כאילו כפונקציה של x, נכון? רום נתון, ואז צריך לעשות כאן v, שזה שווה ל-x כפול a כפול רו, זה הכוח כלפי מטה, mg, נכון? רו vg, mg. וצריך לעשות את זה כאילו עבור כל x, נכון? אפרופו זה יצא בול אותו דבר אם תיקחו את המסה ותשימו אותה במרכז ככוח נקודתי, כאשר החלק העליון אין לו כוח והחלק התחתון פשוט מרגיש באופן אחיד את זה, זה יוצא אותו דבר. זה כמובן לא נכון, כי אז בהנחה הזאת אתם אומרים, פה אין מאמצים. וזה לא נכון, יש מאמצים. אבל כשהם מחשבים את זה ככה בהתבוננות על החלק ולא על מה שקורה בתוך, אז במקרה הזה זה תופס. תבדקו. האם הדבר הזה של הסופר פוזיציה חשוב? אני חושב שמה שאני רוצה, הדבר הכי חשוב לי להגיד לכם פה, זה שגם הוא וגם הוא, אנחנו מפעילים אותם על חלק באורך המקורי. לכן בסופר פוזיציה, אנחנו נשארים כאן עם האחד הזה. בסדר? עם אותו דלטה X, אבל פעם האפסילון עבור הדלטה X המקורי. מי זה הדלטה X הזה? זה הוא, האורך המקורי. פעם אני מפעיל את אפסילון XCX עליו, ופעם אני מפעיל את השני עליו, על האורך המקורי, שזה באמת דבר שהופך המון תרגילים שהם מסובכים, זה
מערכות מאוד מאוד פשוטות. לפני שנצא נשאר לנו דוגמה אחת שאנחנו נעשה אותה אחרי ההפסקה, אבל לפני שנצא בואו רק נרשום כמה דברים, כי נשאר לנו עוד כמה דקות. בסדר? אחרי הדוגמה הזאת אנחנו למעשה מסיימים להיום. יש לנו אלמנט של 4 נקודות. מה הם 4 הנקודות האלה? וזה הבנתם, יש איזשהו מודל נומרי, והנקודות האלה הרי יזוזו כתוצאה מכוחות שמופעלים על הגוף, והנקודות האלה נתונות כ-0, 0, B זה 0, 1, C זה 1, 1, ו-D 1, 0, ונתון לנו, נתונה פונקציה הבאה, פונקציה U של XY, היא נתונה באופן הבא, איזשהו UXY בכיוון I ועוד VXY בכיוון J. זה באופן כללי, כן? איזה גודל זה? זה באופן כללי. כן, כן, הם נתונים. במקרה הזה למשל נתון ש-U של XY הוא שווה לאלפא ועוד בטא Y, VXY שווה 2 אלפא פחות בטא X, ונתון שבטא היא מספר קטן. יש? מאיפה אנחנו יודעים את ה-U הזה? U ו-V. זה רק שים עליו כאן חץ, סליחה. זה וקטורי. זה פונקציה וקטורית. אתה רואה, יש לה משהו שהוא בכיוון X, ויש לה משהו שהוא בכיוון Y. זה וקטור. כל נקודה, תתן לי XY, אני אגיד לך לאן היא זזה, אבל היא לא רק ב-X או ב-Y, אני נותן לך וקטור. מה? דאטה קטנה. הפסקה. אני אשב כאן אם מישהו רוצה לשאול שאלות, ואם לא, גם אני אעשה הפסקה. טוב, חברים, אנחנו ממשיכים. אמרנו שבטא קטנה מאחד, אני רץ על המגרש כדי לסיים את הדוגמה הזאת. מה אנחנו עושים? כדי לחשב, קודם כל, מה אנחנו רוצים לחשב? אז למשל, כתוב לנו חשבו את אפסילון XX, אפסילון YY ואת אפסילון XY, או אפילו לא אפסילון, גמא XY, אוקיי? אם בטא ממש קטן מאחד, זה כאילו של 0? היא קטנה, תכף נראה למה אנחנו רוצים קטנה. כל הנושא של הזנחות זה נושא בפני עצמו, איך מזניחים, אבל מה ההבדל בין גמא לאפסילון? אמרנו שאפסילון XY זה גמא XY חלקי 2, רק אמרתי את זה כהערה, כרגע בואו נרשום גמא XY, בסדר? אז כדי לדעת את המספרים האלה, מה שאני צריך לעשות זה להעביר את הנקודות שלי, את A, B, C ו-D, להעביר אותם את הטרנספורמציה הזאת. אז בואו נחשב. מה זה A שווה ל-0, 0? מפה מה A תג שווה? אז הנה אני אקטין כדי שתראו את הפונקציה U ו-V. A תג מה הוא שווה? אז זה יהיה 0 פלוס ההזזה ב-X. אני כדי להציב ב-X את ה-0, 0 ב-U, אז אני אקבל 0 ועוד אלפא. פסיק Y, זה יהיה 0 ועוד מה? ההזזה ב-Y, כשהנקודה היא 0, 0, זה יהיה 0 ועוד 2 אלפא. אמת? מה זה? אני מציב, מפה אנחנו רואים, רגע, מפה אנחנו רואים ש-A תג זה אלפא, 2 אלפא. אני לוקח את
הנקודה, מציב אותה בפונקציות. פה יש רק את y, אז כשאני אציב y שווה 0 יש אלפא. אז x, ההזזה של x זה איפה שהוא היה, פלוס u. אז זה 0 פלוס אלפא. ועוד בטא כפול 0. כן? בואו נעשה את זה עבור b, נעשה את זה יותר, b מה זה? b זה 0, 1. אז מה זה b תג? 0 ועוד, כמה שאני צריך לזוז ב-y. אז זה אלפא ועוד בטא כפול 1. נכון? הצבתי, תסתכלו כאן, אלפא ועוד בטא כפול, מה ה-y של הנקודה? ה-y של 1 זה בטא כפול 1. וכאן כתוב 1 ועוד ה-v של הנקודה. 2 אלפא פחות בטא כפול 0. מפה אנחנו רואים ש-b תג, מה הוא יוצא בסוף? אלפא ועוד בטא, ו1 ועוד 2 אלפא. האחד הזה. אם הנקודה הייתה ב-0,1 והיא זזה ב-y חצי, אז היא עכשיו ב-0, 1 ועוד חצי, נכון? זה כמה היא זזה ב-y. האחד הזה בכל מקרה נשאר. זה איפה שהיא הייתה, ועוד ההזזה. איפה שהיא הייתה, ועוד ההזזה. בסדר? הלאה. בסדר? בוא נראה עוד דוגמה. C, שזה 1, 1. אז מה C תג שווה? 1 ועוד משהו, ועוד מה? צריך להציב 1, 1 ב-U. אז זה אלפא ועוד בטא. פסיק. 1 ועוד צריך להציב 1, 1 ב-V. 2 אלפא פחות בטא. אז C תג הוא בסוף 1 ועוד אלפא ועוד בטא. טוב, מה שכתוב פה. 1 ו... כן, קשה לי פה עם הקטע, אני רוצה לראות את הכל. 1 ועוד אלפא ועוד בטא. 1 ועוד 2 אלפא פחות בטא. ו-D, שזה 1, 0. 1 ועוד מה? 1 ועוד אלפא. ועוד, רגע, בטא כפול 0, נרשום את זה שיהיה מסודר. ו-0 ועוד 2 אלפא פחות בטא כפול 0. מפה אנחנו רואים את D תג. 1 ועוד אלפא. למה כתוב לך? כי X הוא 1, נכון. 1 ועוד אלפא ו2 אלפא פחות בטא. כן. מה הייתה השאלה? לא, מישהו רצה להגיד משהו. מה? C-Tag ו-D-Tag? לא. 1 ועוד אלפא. במשחק שנתת של דיון, כתוב שם אלפא ועוד בטא וואן. למה הוספת כל פעם כאילו את ה-X של ה-0, 1, 1? כי U זה פונקציה, אולי לא רשמתי את זה כאן, הזזה. אתה זוכר שדיברנו על פונקציה של הזזה? אתה מציב בפונקציה את הנקודה, והוא לא אומר לך את המיקום החדש של הנקודה, הוא אומר לך הנקודה הזאת היא זזה ככה. הוא נותן לך את ההזזה של הנקודה. לא. ועוד ההזזה. בכל ב-X ו-Y. זו ההזזה ב-X. כן, לפי מה שאנחנו רואים כאן. I כובע, J כובע. הזזה בכיוון X, הזזה בכיוון Y.
עכשיו, אחרי שעשינו את כל הדברים האלה, אפשר תכלס לחשב אפסילון xx, אפסילון y ואפסילון xy. אפסילון xx, אז הוא שווה, אני רק מזכיר לכם שהנקודות הם, רגע תסתכלו כאן, הנקודות הן A, B, C, D עם כיוון השעון A בראשית, בסדר? רק שנזכור כאילו מה זה כל דבר. אז מה זה אפסילון xx? זה A תג D תג מינוס AD חלקי AD, לא משולש, AD. AD זה 1, כי זה נתון 0, 0, 0, 1, כן? עכשיו A תג D תג, צריך לחשב את האורך הזה. זה שווה, אם אנחנו נסתכל בנקודות, זה שווה ל-1 ועוד בטא בריבוע שורש. למה? A תג, D תג. x פחות x זה 1, כאן כתוב 1 ועוד אלפא, וכאן אלפא, אז הגודל הוא 1, וכאן כתוב 2 אלפא, וכאן 2 אלפא מינוס בטא, אז הגודל הוא בטא, זה בריבוע ועוד זה בריבוע שורש, 1 ועוד בטא בריבוע שורש, פחות 1 חלקי 1. עכשיו מפה, זה נכון שבטא היא קטנה, ולכן האיבר הזה, הוא בוודאי אפשר להזניח את בטא ליד האחד. איפה? זה לא מכפלה, זה גודל הקטע, AD. גודל הקטע. זה אורך. כן, מה זה A תג D תג? כמו שראינו קודם, P תג Q תג. כן? המרחק בין הנקודות תג שהן אחרי ההזזה. עכשיו, סתם בדרך אגב, כדי לבטא את זה מחוץ לשורש, אפשר לקחת את הביטוי, זה עוד פעם, כבר אני אומר, אפסילון xx כמו שרואים כאן, שואף לאפס, כן? אבל סתם כהערה, איך הוא, גם בטא היא קטנה, גם אם היה כתוב 1 ועוד בטא, כנראה שהיה אפשר להזניח. את 1 ועוד בטא בריבוע בטח אפשר להזניח, אבל יש שם את השורש, שהשורש הזה, סתם איך מתמודדים איתו, אז רק כהערה, שאחד ועוד בטא בריבוע שורש, אם תסתכלו בוויקיפדיה, נגיד על פיתוח של טור, זה שווה לאחד, ועוד חצי בטא בריבוע, ועוד שמינית בטא ברביעית, ועוד טה. בסדר? רק כדי שנוכל להעיף את השורש, אז האחד ועוד בטא בריבוע זה בערך זה. כי בטא ברביעית היא בטח קטנה. אוקיי? מובן מה שאני... אז רק פשוט אם תחליפו את זה, אז יהיה כתוב 1 ועוד חצי בטא בריבוע מינוס 1, כן, אם אני מציב את זה כאן. שמה זה שווה? מה זה שווה? זה שווה לחצי בטא בריבוע. עכשיו, חצי בטא בריבוע זה קטן. לכן אני אומר אפסילון xx שואף לאפס. למה אני עושה את זה ככה? כי יכול להיות אוקיי, סבבה, בטא בריבוע הוא קטן, אבל אולי אם אני אמצא משהו שהוא לא בטא בריבוע, שהוא בטא, אז אני כן ארצה להגיד, אוקיי, כאן יש בטא בריבוע, כאן יש בטא, זה יותר דומיננטי מפה. רק כדי שיהיה לנו סדרי גודל של הדברים, אוקיי? אבל בכל מקרה אנחנו אומרים, אפסילון xx הולך לאפס. מה לגבי אפסילון yy? אז זה a תג, b תג, מינוס ab חלקי ab. אני מסתכל על הסיגמנט שעולה ללמעלה מהנקודה A. אז AB כמובן זה שווה ל-1 כמו שראינו כאן. A תג B תג, מה הוא שווה? A פחות B. שנייה, תסלחו לי, אני רק אראה כאן. למה זה לא באמת מוחלט? גם, באמת מוחלט, סליחה, אני פשוט... כן, כל האלמנט הוא 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1. נכון מאוד. הנה, אבל אני רוצה שנראה את זה. זה פחות זה בטא. וזה פחות זה 1, אז זה 1 ועוד בטא בריבוע. אז זה גם שווה לחצי בטא בריבוע, שזה גם הולך לאפס. איך מחשבים את A תג B תג? A תג B תג? כן. מה הגודל בין A ל-B? A תג B תג.
מה הגודל בין a תג ל-b תג? x פחות x בריבוע ועוד y פחות y בריבוע, שורש. כן? כן, למען הסר ספק, כל נקודה A, B, C, D היא וקטור, יש לו X ו-Y, ולימדונו רבותינו שבהינתן וקטור V1, בהינתן V2, הוקטור הזה הוא, מה הוא? חס וחלילה. וקטור זה תמיד ראש פחות זנב, ולכן זה V2 פחות V1, ולכן זה X פחות X, Y פחות Y. יש? יופי. למען הסר ספק. לא, לא, אין כיוון. V2 פחות V1 זה תמיד הכיוון הזה. עוד פעם איך אנחנו מחשבים את זה? אין משהו אחר. אם אתה יכול לעשות את זה, כן, מה השאלה? איתק ביטק. הנה, אז איתק ביטק, תעשה X פחות X. סליחה, ברח לי. X פחות X זה בטא? Y פחות Y זה 1? אז 1 ועוד בטא בריבוע. וזה גם הולך ל-0, אז גם כאן, מפה אנחנו מבינים שאפסילון XY, אפסילון YY הולך ל-0. הוא קטן. מה לגבי אפסילון XY? גמא. גמא XY. הזווית. אז איך אנחנו נחשב את הזווית? איזה נקודות אנחנו זקוקים לזווית? אז לזווית אנחנו צריכים את A תג, B תג ו-D תג, נכון? נכון? זו הזווית. אז כאילו אנחנו רוצים להסתכל על זה. אם אנחנו נצייר את המיקום החדש כאילו של הריבוע הזה, אתם תראו שהוא נמצא בערך נגיד ככה. אם זה ציר ה-X, אז הוא נמצא, לא יודע אם זה ציר ה-X, אבל אם זה ציר האופק התכוונתי להגיד, זה יהיה A תג, B תג יהיה נגיד כאן, ו-D תג יהיה איפשהו כאן. אז איך אני מחשב? אמרנו מה הזווית שאנחנו רוצים לחשב? אלפא ועוד בטא. זה 90 מעלות המקורי. נכון? אמרנו פאי חלקי 2 פחות Q תג, P תג, R תג, זה אלפא ועוד בטא. מה זה אלפא? זה ערך ה-X של B תג פחות ערך ה-X של A תג חלקי 1. כי כבר אמרנו שאפסילון XX הוא גם שואף ל-0. מובן? סינוס אלפא, לא אדום. סינוס אלפא, מה הוא שווה? זה שווה ל-B, זה לא B1, זה B תג. זה B תג X פחות A תג X חלקי 1. זה כאילו נכון? זה הסינוס. מול חלקי היתר. וסינוס בטא זה D תג X פחות, D תג Y פחות A תג Y חלקי 1. תציב ותראה. תסתכל, A תג היא מעל D ב-Y. תסתכל. A תג זה ב-Y, ה-Y שלה זה 2A, וזה 2A פחות בטא, היא יותר נמוכה. אותו דבר תעשה ל-X בין A ל-B, זה הוא A והוא ב-X, A ועוד בטא. אז אני יודע להגיד שהנקודה הזאת זזה לכאן בבטא, זה בטא, וכמה זה? גם בטא, נכון? במקרה הזה. זה בטא, אבל כאן אני רוצה להגיד שזה מינוס בטא. נכון? זה שווה לבטא, זה שווה למינוס בטא. כי ירדנו למטה. אז גמא
xy שהיא שווה לאלפא ועוד בטא, מה זה שווה? גם 0. אז בכלל פונקציית ההזזה הזאת היא מתארת הזזה, אבל אף אחד לא אמר שאם יש לי פונקציית הזזה, יש לי אוטומטית עיבורים. למשל, הנה, לא יודע מה, קורה שלוחה, שכאן, הנה הנקודות למשל, נגיד A, B, C, D, והפעלתי כאן מומנט. אז הקורה הזאת תתכופף נגיד לכאן, זה יהיה ככה, הנקודות האלה יעברו לכאן, אבל אם נבדוק את העיבורים של הנקודות, נראה, אוקיי, אין עיבורים באזור הזה, לכן אין מאמצים אפרופו גם באזור הזה, כי זה סתם מתאר הזזה. האם זה מובן? האורך בין הנקודות נשמע? האורך והזווית. לא רק האורך, האורך והזווית. דבר אחרון שעם זה נסיים. עכשיו אנחנו יכולים להגדיר את u של xy, שהוא יהיה שווה למה? אלפא ועוד שתי בטא. מה הקודם היה? אלפא ועוד שתי בטא. ו-v של xy שווה לשתי אלפא ועוד שתי בטא, לא, אלפא ועוד בטא y. ועוד בטא x. לא, אז עכשיו נעשה ועוד בטא x. כן. אז אם אנחנו עושים את זה ועוד בטא x, בואו אני אקצר לכם, בסדר? נזרז קצת את העניינים, כאילו, נראה לי שהבנתם את הרעיון. אם נעביר את כל הנקודות האלה, את אותה טרנספורמציה שעשינו קודם, מחשבים את A תג, B תג, D תג, C תג, D תג עבור ההזזות האלה, אז אנחנו נראה את הדבר הבא. A תג זה אלפא פסיק שתי אלפא, B תג יהיה אלפא ועוד בטא פסיק 1 ועוד שתי אלפא. אני מעביר את זה מה שעשינו קודם, רק נותן לכם ישר את התשובה הסופית. בדיוק, 1 ועוד אלפא ועוד בטא, אני רק רוצה להגיד פה משהו אחד, 1 ועוד אלפא ועוד בטא פסיק 1 ועוד שתי אלפא ועוד בטא, שפה זה שוני אחד, כאן קודם היה פחות בטא, ו-D תג יהיה 1 ועוד אלפא, שתי אלפא ועוד בטא, אוקיי? העברנו את זה, כאילו זה מה שיצא אם היינו עושים עבור הנקודות, את אותו דבר שעשינו בהתחלה, עבור פונקציית ההזזה החדשה. אני יכול להגיד לכם שכאן, זה יוצא אותו דבר, אבל למה זה יוצא אותו דבר? זה יוצא אותו דבר בגלל שזה בטא בריבוע, ובטא בריבוע הוא קטן, אבל כשמחשבים את גמא XY במקרה הזה, זה סתם, שוב, זה מקרה פרטי, רק כדי שנחשוב על זה. כשמחשבים את גמא XY במקרה הזה, אז אם קודם היה לנו כאן אלפא ובטא הייתה מתחת לציר, הפעם זה עולה להיות מעל, ואז אלפא ועוד בטא, אלפא ועוד בטא זה כבר לא אפס. כאילו כתוב בטא ועוד בטא זה כבר שתי בטא. בסדר? אז יוצא במקרה הזה, לא, זה לא אומר, זה לא טוב שבחרתי כאן, זה לא טוב שבחרתי זווית בטא ויש גם בטא במשתנה. תסלחו לי שנייה אחת, זה יבלבל אתכם.
תטא 1, תטא 2, אני מחליף, שנייה. זהו, סליחה. ואז זה יוצא שתי בטא. אפרופו, שתי בטא זה גם קטן, כן? אף אחד לא אמר שזה כאילו, שאולי זה כן מטריד אותנו, לא מטריד אותנו. אבל בוא נגיד שזה בסדר גודל יותר גדול איך קוראים לזה? מאפסילון XY. ואז מה זה אומר? זה אומר שיש עיבור גזירה. והדבר האחרון שאנחנו יכולים להגיד, שאנחנו יכולים למשל עכשיו, אם יש עיבור גזירה בזווית, בנקודה A, וכל האלמנט הזה פתאום נראה ככה, היינו יכולים לחשב את העיבור גזירה בכיוון הזה. נכון? אמנם, כי אנחנו יודעים, היינו יכולים לחשוב דבר כזה. היינו עלולים לחשוב, אם לא היינו עושים מאמצים ראשיים, היינו אומרים, רגע, אין אפסילון XX, אין אפסילון YY, יש רק איזה עיבור גזירה קטן. אז הכל בסדר, אין מאמצי מתיחה, יש רק גזירה. האם זה נכון? זה לא נכון, למה? כי יש מתיחה פשוט ב-45 מעלות, לא במערכת צירים שחישבנו. ואז אנחנו יכולים לחשב, אוקיי, בואו נחשב את המתיחה בכיוון הזה. איך אני אחשב את המתיחה בכיוון הזה? הגודל הזה פחות הגודל המקורי חלקי הגודל המקורי. מה הגודל הזה? זה הגודל של A תג D תג, פחות הגודל המקורי. מה הגודלו המקורי? שורש 2, נכון? אם זה 1, אז הוא שורש 2. האלכסון של קובייה של יחידה. חלקי שורש 2. אז אנחנו יכולים לחשב בעצם איזשהו חישוב של אפסילון, נגיד נקרא לזה אפסילון NN, שזה שווה ל-A תג, A, B, C תג, מינוס AC חלקי בערך מוחלט, חלקי AC בערך מוחלט, שזה שווה ל... טוב, אני אתן לכם פשוט כמה... זה יוצא... שורש 2, 1 ועוד בטא, פחות שורש 2 חלקי שורש 2, שזה שווה למה? זה שווה לבטא. אז תראו, למרות שאפסילון XX הוא בטא בריבוע, שזה הרבה, אבל אפסילון NN ב-45 מעלות, כן? הוא בטא. בסדר גודל יותר גדול. לא אמרתי שזה כן מעניין אותי, לא מעניין אותי, יש בעיה, אין בעיה. רק שבמערכת צירים הנכונה שמתבוננים, רואים פתאום עיבור שהוא בריבוע של עיבור ב-45 מעלות ממנו. זה אומר שמאמץ המתיחה לכיוון הזה, כמו שראינו, הוא הרבה יותר גדול. סתם בדרך אגב, למה... בואו נרשום רק בסוף, כאשר A תג, C תג, שווה רק שיהיה לכם בסוף את הביטוי הזה, שלא תגידו מאיפה זה הונפץ. זה שורש של 1 ועוד בטא בריבוע, ועוד 1 ועוד בטא בריבוע, שורש. ככה, כאילו אם תסתכלו ותעשו באמת AC, את הגודל X פחות XY פחות Y, זה יוצא הדבר הזה. ניפגש שבוע הבא, חברים.